היום נדבר בעזרת השם על העניין של הודיה. מה זה הודיה? הודיה זה מלשון להודות. אנחנו בעולם הזה אנשים שמודים. אדם שמודה הוא אדם שהוא חיובי, אדם שהוא טוב לעצמו, טוב לסביבה שלו, טוב לריבונו של עולם. אנחנו נקראים עם ישראל יהודים. מה זה יהודים? יהודים זה מלשון הודיה. מה המקור לזה? הגמרא אומרת שלאה קרא לבנה יהודה כי היא רצה להודות לקדוש ברוך הוא. וממנה בא השם הזה יהודה, ומזה השם בא יהודים. אנחנו עם ישראל, עם של יהודים, עם שמודה לריבונו של עולם. אנחנו כל בוקר ובוקר פותחים בעניין של מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. הרב קוק שואל, מה זה מודה אני? הרי בעברית אנחנו אומרים, אני אוכל, אני שותה, למה פה, למה מודה ואחרי זה אני? אז הוא אומר, מתוך שאני מודה לריבונו של עולם על החיים שלי, יש משמעות לאני שלי. אז זה בעצם לנו, לכל אחד ואחד מאיתנו, זה המסר הכי חשוב, להודות, להיות אנשים שמודים. הלכת למכולת, אמרת לקופאית, תודה רבה על מה ששירת אותי, אתה אדם חיובי, הוספת אור, הוספת טוב במציאות. אז שניקח את הדבר הזה לתשומת ליבנו, ונהיה אנשים שמודים, אנשים שמביאים טוב לעולם.